התשובה, אני חושב שזו הייתה טעות איומה לעזוב את... לא, כי כשישבנו שם הכל היה נהדר. לא, הכל היה נהדר, אבל אף אחד לא היה מטילים על תל אביב. די עם הספינים והקשקושים האלה. זה לא ספינים, זאת המציאות, שרון. אולי תפסיקו כבר עם הקשקושים האלה. זה לא קשקושים. כשאנחנו היינו בגוש קטיף, היה הרבה פחות טרור ממה שהיה עכשיו. אתה טועה, תסתכל על מספר ההרוגים. ואנחנו על כל בית כנסת שהרסנו שם, קיבלנו עשרות טילים מהמקומות האלה. אז תפסיק למכור את הספינים האלה כל הזמן. אני מקנה בך ובשפטל, כי החיים שלכם איזה פשוטים. בוא ניכנס בערבים, הכל יהיה בסדר. זה לא יקרה ככה. שפטל. כן, אני רוצה לומר שאני פשוט תמה מאיפה לשלום עכשיו מכולם, שממומן על ידי מעצמות זרות כמובן, ומשרת את האינטרסים שלהם, וכל מילה שהוא אומר זה תמורת הכסף ששלום עכשיו מקבל ממעצרות זרות. אני מתקבל הטפות מוסר ממין אדם שעשה קריירה מלהוציא זכאי פושע נאצי. אני לא מקבל הטפות מוסר מבין אדם שכל שמו עשה על זה שהוא ישחרר את דמניוק. תתבייש לך, שב בבית, תתבייש בפני העם היהודי על מה שעשית ועל מה שעשית עם ג'ון דמניוק, ואל תבוא להטיף מוסר. מי שהוציא מה כלא, רוצח של יהודים, שלא יטיף לי מוסר עכשיו על שום דבר. כשלעבדים של הסמרטוט האדום אין אפשרות להשיב לי לגופו של עניין, הם יורדים נמוך כמו ששמענו אותם. לך תגן על נאצים בשביל כסף, זה מה שעשית. בריון אדום, סתום את הפה. לך תגן על נאצים. סתום את הפה, בריון אדום. יש עוד כמה נאצים שרוצים הגנה. מי ששיתף פעולה עם הנאצים, מי ששיתף פעולה עם הנאצים זה סבא של חברת הכנסת מיכאלי, שסייע לאייכמן לרצוח 700 אלף יהודים. מי ששחרר, אתה. ובתור פרס עשו אותו חבר כנסת. חפשו אותנו בפייסבוק ובקרו באתר החדש שלנו, ערוץ 20, טלוויזיה חדשה בישראל.